האתגרים האזרחיים שהולכים ומתרבים ככל שהימים מתארכים וחולפים. משרד הרווחה הטיל בימים האחרונים בין היתר על עמותת יחדיו את המשימה להקים בתוך זמן קצר 42 מועדוניות לילדים שפונו מהעוטף במרכז הארץ, בדרום. אנחנו אומרים שלום ליאיר באר, מנכ"ל העמותה. שלום. חתיכת אתגר. איך בכלל ניגשים לדבר הזה? הרעיון המרכזי הוא לתת מענה עד כמה שניתן מהיר בשטח במלונות, בכל מלונות המפונים, בין אם זה באזור המרכז, תל אביב, נתניה, בים המלח במלונות ובוודאי באילת. האתגר המרכזי כרגע, שאיתו אנחנו עובדים וכבר נפתחו מועדוניות, ואני שמח לבשר שאנחנו כבר רצים איתם, ואני חושב שהמענים הם טובים, הוא בעיקר ביכולת שלנו לגייס כוח אדם ולהביא כוח אדם טוב של עובדים סוציאליים, של אנשים ומדריכים שמבינים ויודעים לעבוד עם ילדים מהגיל הרך, מגילאי 3 עד 12, כדי להפעיל אותם ולעבוד איתם במהלך היום. יאיר, בעצם הסיטואציה שהגענו אליה, הקושי שלכם לגייס אנשי צוות, היא משקפת את העובדה שבאופן כללי, בשנים האחרונות, מדינת ישראל הזניחה את כל הסיפור הזה של שירותים חברתיים. אתה יודע, זה לא רק אתה שמחפש עובדים ועובדות סוציאליים בימים האלה, ואנשים שיש להם באמת מסוגלות לעבוד עם ילדים ולתווך להם את המציאות, ולא רק דופק. כן, אבל אני את הסוגיה הזו של סוגיית גיוס כוח האדם ומשבר כוח האדם והתחום הזה של הרווחה, אני שם אותו באמת רגע בצד. אני חושב שהמשבר גדול יותר בהתייחס, אנחנו עמותה שעובדת בדרום. כן. אנחנו מפעילים פרויקטים בנגב המערבי. חלק גדול מעובדינו הם גרים בנגב המערבי. זאת אומרת, הם בעצמם חלק מהאוכלוסייה שמתמודדת עם המצוקה. שפונו, ואתה צריך רגע לתת להם ולמטופלים שלהם רגע מענה. אחת המטפלות הבכירות שלנו, לילך קיפניס, שנהרגה והבאנו אותה לגבורות לפני כשבועיים. זכרה ברוך. נכון, מקיבוץ בארי. אלה המטפלות, אלה הצוותים. יש לנו צוותים שנפגעו ולא מסוגלים לעבוד, זאת אומרת, סדר גודל של 40-50% מהצוותים. אבל, יחד עם כל האתגר הגדול הזה, יש אוכלוסייה טובה, זמינה, של אתה רק מפיץ ברשתות את הצורך שלך, את האתגר בכוח אדם, כדי לתת מענה לאותם מפונים במלונות השונים, ואתה רואה יופי של באמת את עם ישראל בגדולתו. אני מאוד... אז הנה יאיר, אתה יושב כאן איתנו, אז אולי ננצל את הבמה הזאת, גם תספר מה אתה מחפש, אבל עוד קודם אני רוצה לשאול איך ובאיזה אופן, אתה יודע, לא צריך להיכנס למספרים, אתם מתגמלים את האנשים. כי ראינו הרבה לאורך השבועות האחרונים דרישה מהעובדים האלה, שזה לא שהם מיליונרים גדולים בימות השנה לבוא ולהתנדב, והם אנשים טובים והם אנשים רגישים והם באים ועושים את זה, אבל גם חשוב שהם יתפרנסו בכבוד בעצמם. חד משמעית, תראו. היוזמה וההובלה של משרד הרווחה, והוא מגדיר בעצם את התעריפים השונים, ובעצם הרעיון שלנו לייצר תקציב תוספתי נוסף שהעמותה יכולה לייצר, ואותו להקדיש לטובת המשימה, וזה מה שאנחנו עושים כרגע, ואת הדבר הזה, את כולו אנחנו נותנים. זאת אומרת, היופי הוא שאתה יושב מול אנשים טובים שרוצים לבוא ולהתגייס, ואתה מציג להם את הנתונים, הם רואים, אתה משדר את האמת, אתה מדבר, מראה להם בדיוק את המספרים, ואני חושב שזה הדבר זאת אומרת, לא נתקלתי, זאת אומרת, התלונה כרגע היא לא בהיבט האם זה מתאים לי והשכר עונה או לא, היא דווקא בתחום היכולת. את מי אתה רוצה לגייס? אני רוצה לגייס עובדים סוציאליים בעיקר, מטפלים רגשיים, לא מעט מטפלים רגשיים, שהם בעצם האנשים עם בעלי היכולות להוביל את הטיפול, להוביל את המסגרות שאנחנו פותחים. ובמה אתם נתקלים במסגרות שכבר פתחתם? אנחנו בעיקר כרגע נתקלים בקושי באילת, בעיר אילת כרגע בלגייס, ביכולת שלנו להביא אנשים ממרכז הארץ כדי להיות באילת, וזה להלין אותם באילת, והפרוצדורה היא יותר מנהלתית, ואני מקווה ומשוכנע שבתחילת השבוע הבא מצבנו יהיה הרבה יותר טוב. זאת אומרת, אם קיבלנו 42, אנחנו נוכל לעמוד. עכשיו, זה לא רק מענה בדמות 42 מועדוניות. כל מועדונית יש צוותים שבנוסף, יש צוותים של מנחי קבוצות שיושבים עם הורים ומקיימים קבוצות הורים, יחד עם ההורים. יש לנו בים המלח צוותי איתור של בני נוער שפועלים כל הלילה. כן. יאיר באר, מנכ"ל עמותת יחדיו, על העבודה החשובה שאתם עושים עם מי מהצופים והצופות שלנו, הם עובדים ועובדות סוציאליים, מטפלים רגשיים שיכולים לפנות אליכם, ימצאו אתכם בגוגל. תמשיכו. תודה רבה שהיית איתנו. תודה.